שישית קולות. שישית זה שנה שישית ערב שמיטה. מה הם הקולות עכשיו? קולות גימטריה, מלכות הזולה. עם אחד הקולל. אותו דבר, דברים כל מה השלטון, את המבקים הפוליטיים, מי ישלוט במדינה הזאת, בכנסת, במדינה, וכדומה. בסתף שינון גימוד, גם כן, ערב שמיטה. מה קורה? הולכים את ארץ ישראל, חלקים את ישראל, את ההסכם הסלוד לערפת. למה? הם הולכים את ארץ ישראל לפקד בשתה, ליצר מחירה. שם ההסכם היה הסכם עזר ויבטרילה. הגימטריה שלה היה בדיוק יותר מחירה, כאילו... השנה זה להפך. השנה יש ממש התארות עצומה לשמור שבית. משילה את זה, גם חילונים, זה פלא, אלא מה? רוח המשיח נושב באוויר, וזה משפיע. זה מוטי שומרון, האגרונום שמטעם משרד הארץ, תורה בארץ. הלך להתפגש 70 ראשי ערים, במסעותרים ובמועצות, לשכנע אותם לשמור שמיטה בגנים הציבוריים. כבר יש לו תשובה חיובית מ-69 מהם. לא נורמלית. פתאום נותנת, לא היה לי זמן לקרוא את זה לפני שבת. השבוע שעבר, בשבוע שעבר, זאת אומרת, בפרשת שלח, מביא שם אין סוף לענות של אנשים לשמור שמיטה, כי הוא חתה בגלל המחירה. ממילא השנה, מה שנעשה בערב שמיטה, אחרי המוחים את ישראל, וגם אז היה סכנה גדולה ליהודים. בהתחלה חשבו שזה יהיה אבישלום. כל אבישלום זה בלי מלחמה קשה מאוד. אינתיפאדה איומה. בגבתה יותר מאלף הרוגים. השנה גם כן, התסיסה. בחירת ארץ ישראל והערבים. יצאת את התסיסה כל הזמן, לבית, ומצאת הדגלים. כל מיני דברים שהם דברים שבאים כאן על משהו לא פשוט, ערב שמיטה. אני מרגיש כאן, כאילו קבל ברוך אומר, אתם תשמרו את הקדושה של ארץ ישראל, פה יהיה בסדר, בדור, אז זה לא שלכם, לוקחים אותם, ואתם מכירה כדוקי קדושתה. אמנם המצרה היא הגיונית, אבל היא מכירה שתופסת אחרת למקום למשום מצד של היתר של שמיטי. אלא מה? היתר הוא הפך להיות פשוט מאוד, לא היתר אלא נועד, וזה לא טוב. יש רבנים בסנות הזאת שבעד מאוד להציל את היתר המכירה, לא כדי שאנשים לא יתקשלו בחטא של החיית הראשית שלא בגושה ומה שצריך לשמור, אלא גם הם רוצים את המחירה כאמצעי לחזוק ארץ ישראל. זה לא עשה לידים השומרי התורה החרדים. הם רוצים לשמור את השמיטה כהתחלתה כפשוטו כדי להביא את הגאולה, כמו שאומרים, שמיר את השמיטה תביא גאולה. לכן בואו נשים לב. השנה, לעומת הסכם אוסלו שהיה בזמן יותר מכירה שהוא היה הרבה יותר פרוץ, השנה זה להפך. כיוון שכך יש שבירות גדולה, ששנה הבאה בשמיטה יהיו לה דברים ברורות שישנו לגמרי את מהלך חיינו.